אחרי שנים בהן כיוונה תעשיית ההייטק הישראלי, בעיקר לאקזיטים מהירים. לאחרונה מדברים על הצורך בבניית חברות גדולות עם פוטנציאל צמיחה. אז מה תורים יותר לכלכלת המדינה? אקזיטים מהירים או חברות צמיחה? שלום לורד רביב שוורץ, נשיאה וסמנכ"לית תפעול בסטארט-אפ גסטי, לחן עמית, מנכ"ל ומייסדי טיפלתי, ולרואה חשבון יניב כהן, שותף וראש אשכול טכנולוגיה ב-BDO ישראל. מה העניינים? אז א', ורד, ספרי לנו מה זה גסטי, מה אתם עושים? גסטי היא פלטפורמת תוכנה לניהול נכסים לטווח קצר ובינוני. אנחנו פעילים ב-80 מדינות ברחבי העולם, מנהלים מאות אלפי נכסים ועוזרים לבעלים שלהם בכל צרכי התפעול שלהם, משיווק ועד תפעול שוטף ועד תקשורת עם עורכים, פיננסים ועוד. אני מתאר לעצמי שהיו שנתיים קשוחות קצת עם הקורונה, איך המצב עכשיו? מדהים, אני אומרת שאנחנו מצליחים להיות בניגוד לטרנד עולמי כל פעם מחדש. בתקופת הקורונה אכן היה מאתגר והיינו צריכים לחשוב איך אנחנו בודקים את התקציבים ואת הכיוונים שלנו מחדש בתקופה מאוד מאתגרת לתיירות העולמית. ואם מישהו ניסה להשיג כרטיס טיסה בזמן האחרון, כולם יודעים שהתיירות בטירוף, אנחנו נוסקים מעלה ומאוד שמחים עם התקופה הנוכחית. חן, ספר לנו קצת על טיפלתי. טיפלתי עוסקת בניהול תהליכים כספיים של גוף הפייננס בחברות בינוניות וחברות צמיחה, כל נושא של ניהול ספקים, תשלומים, ניהול רכש, ניהול מטבעות, כל התהליכים האופרטיביים של גוף הפייננס, וצומחים בקצב מהיר כבר מספר שנים. חד קרן, כבר מעבר לחד קרן. 8 קרן לפני שנה, לא יודע מה היום, אבל היינו אוקטקורן. אוקטקורן, וואה, יפה. יניב, אתה מלווה את התעשייה הזו כבר הרבה זמן. אתה שמת לב לשינוי במגמה הזו? האמת, אם מסתכלים על זה, השנתיים האחרונות היו באמת מדהימות. מה שמתרחש עכשיו, מבחינתנו, זה לא פחות מדהים. רואים בעצם חברות מאותגרות, אבל עדיין מצליחות לייצר פה טכנולוגיות חדשות, פורצות דרכים, ש... בעולם לא רואים. כן. סך הכל, אני חושב שתקופה, למרות מה שנאמר פה, תקופה מדהימה לחברות. טוב, אתם רואים את המספרים, אז כנראה שהרוב בסדר. תגידי, ורד, כשהקמתם את החברה, כשהצטרפת לחברה, המיינדסט היה לבנות חברת צמיחה? כן, בוודאי. אני חושבת שבכלל התעשייה שלנו, אני נמצאת בתעשייה 20 ומשהו שנה, והתעשייה מאוד התבגרה לאורך השנים הללו. אם בעבר היינו רואים באמת חברות שחושבות רק על משהו נישתי ואקזיט, ומי יקנה אותנו, היו שואלים תמיד, אז מי יכול לקנות אותך? כן, מה אסטרטגיית האקזיט? כן, היום כבר לא שואלים מי יכול לקנות אותך, ומבינים שהטלנט בארץ התרחב, אנחנו יודעים לבנות חברות גדולות, אנחנו יודעים לשווק מוצרים לחול, אנחנו יודעים לחשוב בגדול ונהל שותפיות עסקיות מהותיות, ולכן כל חברה, כולל אנחנו גסטי, מראש חושבת על איך אני אהיה גדולה, משמעותית, ומסתכלים על שווקים של מיליארדים ולא שווקים של מיליונים או מאות מיליונים. זו הייתה המחשבה גם כשקמתם את טיפלתי? לא יכול להיות רחוק מזה. מה, חשבת איזה סייד פרויקט כזה, נכון? לגמרי. כשהתחלתי את זה, חשבתי שיהיה לי שני לקוחות שפגשתי בהתחלה, ושאני אעבוד 3 ימים בשבוע, היה את הספר, 10-hour work week, 20-hour work week, חשבתי שזה הולך להיות התקופה העתידית שלי. שנה עבדתי לבד, בשנה השנייה הכפלנו את החברה, היינו 2 אנשים. מדהים. ורק אחרי שהבנתי שבאמת עלינו על משהו, אז התחלתי לגייס כספים ולהצמיח את החברה. ואם להיות הוגן, אז באמת רק לפני שנים בודדות הבנתי את כל הפוטנציאל של טיפלתי, והפוטנציאל הוא מה שאנחנו מדברים עליו היום, זה באמת להיות חברה מסיבית, גדולה, אחד מענקיות התעשייה בעולם, העולמיות. אני חושב שיש כמה חברות כאלה בארץ שנמצאות בשלב הזה. אנחנו, אני מאמין, אחת מהן, וקצת שונה מהנקודת התחלה. אז ורד, דיברת על, כבר לא שואלים את השאלה מי יקנה אתכם, שואלים את השאלה את מי אתם תקנו? יש כזה דיון? איזה חברות אתם יכולים לקנות כדי להגדיל את החברה? א', כן. שנה שעברה קנינו, רכשנו חברה ישראלית אחרת, שזה הכי כיף. חברה ישראלית אחת, רוכשת חברה ישראלית אחרת, שזה היה win-win לשני הצדדים, אני בטוח שגם היזמים הם מסתכלים על זה. אנחנו בוחנים כל הזמן אפשרויות רכישה.
שנה שעברה הייתה שנה קשוחה לרכישות, הוולואציות היו גבוהות, ולחברה שמסתכלת על הפוטנציאל הכנסות וההוצאות, וקצת יותר מוקדת באופריישנס, היה קשה למצוא הזדמנויות. יכול להיות שעכשיו, עם השינוי שקורה בשוק... יש הזדמנויות אולי. יכול להיות שיווצרו הזדמנויות. עוד לא קרו, אני חושב שאנחנו מתקרבים לזה עוד כמה חודשים, ייווצרו הזדמנויות, ואנחנו ערניים ומסתכלים על איך אנחנו יכולים לנצל את זה. ורד, איך אתם מסתכלים על זה? כן, אנחנו, כמו שאמרתי, נגד הטרנדים בשוק, לכן קנינו שנה שעברה 4 חברות. וואו. וידינו עדיין נטויה. מאיפה בעולם? קנינו 2 בארצות הברית, 2 באירופה. ואני חושבת, ראשית, בתקופה הקשה של הקורונה, דווקא לנו היו הזדמנויות, כי הרבה חברות בתחום התיירות אמרו, מי אני, מה אני, לאן אני אגיע? אז יכולנו למכור גם את הסיפור של בואו נתאחד, בואו נגדל ביחד, יותר כדאי לכם להיות חלק מסיפור גדול יותר ולא לבד. וגם אני חושבת שזה חלק מהבשלות של השוק שלנו, שחברות ישראליות כבר מבינות שצמיחה אורגנית זה לא הכל, והמפתחים שלך שאומרים לך, עזוב, עזוב, אני מפתח את זה בשבוע, זה כבר לא באמת קורה. ולכן בהחלט צריך להסתכל כחברת צמיחה גם על הפיתוח של המוצר והשוק שלך, וגם על גידול באמצעות רכישות. יניב, איך חברות צריכות לייצר אסטרטגיה לצמיחה? צריך לזכור שצמיחה, ללא ספק צמיחה זה דבר חשוב, ולגודל כן יש משמעות. ועדיף להיות תמיד הטורף ולא הנטרף, וכשאתה גדול אז גם בתקופות משבר כאלה כמו שאנחנו חווים היום יותר קל לך. אבל עדיין צריך לזכור שגם בטח בטכנולוגיה ובטכנולוגיות, במיוחד טכנולוגיות פורצות דרכים, גם לטכנולוגיות חדשות ובטח טכנולוגיות שמשנות סדרי עולם, סתם דוגמה, אני אקח את קוונטום סורם, שבעצם באים לפתח פה, נקרא, להביא, להציג טכנולוגיה חדשה בעולם הקוונטום לשוק. אין ספק שהם לא יוכלו לקחת את כל הצעד, את כל המהלך, ובעצם בדרך הם יצטרכו להעביר את השרביט למקום אחר. זאת אומרת שגם חברות, בטח בטכנולוגיה, גם חברות קטנות או חברות עם ויז'ן שהם מבינים שבסוף היום הם לא יעשו את כל הדרך, יש להם מקום. מעבר לזה, צריך לזכור שישראל היא מקום שיש בו מגבלות כאלה ואחרות. השוק לא נמצא פה בעצם מעבר לים. אז גם בכלל, כמובן, צריך לקחת בחשבון. מה לגבי תרבות? איך מייצרים תרבות של חברת צמיחה? תרבות ארגונית, כמובן, ורד. זה בהחלט אתגר. בסוף כולנו יודעים שחברה היא טובה על פי סך עובדיה ולא יותר מזה. אנחנו שמים הרבה דגש על התרבות הארגונית. גם לפני שרכשנו חברות, היו לנו סניפים בכל העולם, ועבדנו הרבה על התקשורת הפנים ארגונית. איך אני מייצרת בעצם תחושת ביחד גם מבחינה וירטואלית. ובמובן הזה בקורונה היינו כבר יותר מוכנים לתקשורת רב מדינתית. גם כשאנחנו רוכשים חברות, חשוב לנו לראות שגם התרבות הארגונית שלהם מתאימה, לא רק המוצר שאנחנו קונים או השוק שאנחנו קונים, אלא לראות שהם באמת לא יהרסו את המרקם הזה שאנחנו מייצרים, של באמת קומיטמנט לארגון ותחושת ביחד ושקיפות וכל הערכים שאנחנו מאמינים בהם. כן, אתה היית חלק מחברה שעשתה אקזיט, נכון? בעבר, והיום אתה בעצם המנכ״ל ואחד המייסדים של חברת ענק. מה ההבדל בראש, בתפיסה? אני חושב שההבדל שוב ממש קרה בשנים האחרונות כשהבנתי את גודל ההזדמנות והבנתי, הסתכלתי על חברות אחרות, הסתכלתי על סיילספורס כדוגמה ואמרתי, כן, אנחנו נהיה בעולם של הפייננס מה שסיילספורס היא בעולם של הסיילס. פעם שיש לך את המצפן הזה, שיש לך את הכיוון ואתה יודע שלשם אתה הולך, במובן מסוים זה יותר קל כי הכיוון מאוד ברור והיעד יותר ברור, קל לך לתקשר את זה למשקיעים. אני חושב שזה ההבדל הגדול. ההבדל הגדול שרואה מטרה ענקית, ברת השגה, אקסקיושן, להמשיך לצעוד לכיוון היעד, להמשיך לבנות את התחרותיות שלך. כשמכרנו חברות, מכרנו כי היה נכון למכור. יש חברות שצריכות להימכר, הדוגמה שהוא נתן מקודם, יש חברות שצריכות להמשיך ולנסות לנצח, לבנות שווקים, כל חברה ומה שטוב לה. אני חושב שאנחנו נמצאים בנקודה מאוד ייחודית, התעשייה כולה נמצאת בנקודה מאוד ייחודית, ויהיה מעניין מאוד לראות מי יצליח לפרוץ ולהיות ענק עולמי.
הניב, אתה מלווה את התעשייה הרבה שנים, ואתה גם מלווה יזמים שחוזרים אליכם כבר פעם שנייה, נכון? יש איזושהי תופעה כזו של יזמים סדרתיים. ברור. נגיד, גם הרבה פעמים אני בעצם שואל את היזם, בטח הסדרתי, מתי בעצם, מה אתה הולך לעשות עכשיו, אחרי שעשית את האקזיט, או ביצעת, החלטת בעצם לפנות את מקום המנכ"לות, או ה-CTO, אז בעצם, אז הוא אומר, אני בעצם נכנס עכשיו לפרויקט הבא, שאת, מתי בעצם חשבת עליו? אין, בחרת חברה, עשית אקזיט, מה, קריבים, אהמאס, מה קורה? מה שיפה פה בעצם, שכבר במהלך העבודה, שאני כבר במהלך העבודה לפרויקט אחד, צצים לעמוד 10 פרויקטים ורעיונות חדשים, ולכן גם הרבה פעמים אני מסתכל על זה די בגיחוך, שאתם, הוא מכר את החברה, ובעצם מכר את כל הטכנולוגיה, ולא יהיה בעצם, לא תהיה המשכיות לתעשייה הזאת. היפה הוא שאין הסוף הרי. השכל עובד וקיים, וגם יזם שמכר את החברה שלו, הוא לא מכר את המוח שלו איתה. אז בעצם עוד לא הספיק, מה שנקרא, להתקרר הרעיון הקודם, וכבר יש לו את הרעיון החדש, בעצם הוא רץ איתו קדימה, וזה גם היופי, זה מה שהעולם מוצא גם במדינת ישראל. ככה הפכנו להיות הסטארט-אפ ניישן. העובדה שאנחנו מצליחים להציג לעולם כל שנה, כל רבעון, את הטכנולוגיות הבאות, הטכנולוגיות החדשות, וככה גם הגיעו לפה מאות מרכזי פיתוח של החברות הכי גדולות בעולם, והתעשייה הזאת פה בארץ רק הולכת וגדלה, חיסרון בעובדים, כנראה שזה לא משהו שאנחנו ייפטר, עדיין ימשיכו המיזמים, וגם ראינו את זה היום בבוקר, מי שמאיתנו שספיק לקרוא את הכתבה של IVC על התוצאות של הרבעון האחרון, אז באמת ראינו שמספר החברות, למרות האתגרים, למרות היעדר הכספים, כמות החברות, המיזמים החדשים שנפתחו ברבעון האחרון, עלה על מה שהיה ברבעון האחרון של השנה שעברה. תגידו, הרעב הזה שיניב מתאר, זה משהו שהוא במיינדסט הישראלי ייחודי, או במיינדסט של יזם? כלומר, זה האופי שלך, אתה יזם, אתה חייב להמשיך ליצור כל הזמן. אני מכיר את זה מיזמים, אני חושב שאני בעצמי גם לא יודע כמעט שום דבר אחר. כל מה שעשיתי כל הקריירה שלי זה יזמות, עשיתי דיוויישן אחד לחברה קיימת, אבל במרכאות זה באמת כל מה שאני יודע, אני יודע להקים דברים מאפס, והיזמים האחרים שאני מכיר הם גם כאלה, הם אוהבים לבנות דברים מאפס, הם אוהבים לבנות צוותים, הם אוהבים להתחיל דברים. אז מההיכרות שלי זה מאוד נובע מהאופי היזמי של אותם יזמים. ורד, איך את מסתכלת על נניח 12 החודשים הקרובים, גם בהקשר של גסטי, גם בהקשר של ההייטק הישראלי בכלל? בהקשר של גסטי יהיה פגז, זה אנחנו יודעים. הרבה אנשים מדברים עכשיו מה יהיה, ואוי ובוי, ואני ממש לא שותפה לדעה הזו. קודם כל, היו לנו שנתיים עם המון אנומליות, אוקיי? גם היוניקורנים שצצו כל יום, זה לא היה דבר נורמטיבי. 20 שנה זה לא קרה, וכולם חשבו שזה בסדר, ופתאום אחרי שנתיים שכולם בשווי יוניקורן, אז חושבים שכל מי שלא בשווי יוניקורן הוא לא בסדר. זה לא כך, חברה צומחת, חברה בונה ביזנס, ואני חושבת שטוב יהיה לכל החברות עכשיו להתרכז ב... לבנות מוצר טוב, להגדיל את המחירות, להגדיל את הלקוחות, וכשיש לך חברה טובה ואמיתית, עם אנשים אמיתיים, היא תמשיך ותצליח ותגדל ותגיע לאקזיט או לבורסה או לאן שהיא צריכה להגיע בסוף. כן, אופטימי? לקראת ה... אני אופטימי, אני חושב שיש הזדמנות גם, כי כמו שאמרה ורד, היה הרבה רעש בשנה שעברה, והרבה כספים הלכו לחברות שאין להם מודל עסקי אמיתי, והם הפריעו במרכאות לחברות האמיתיות להתקדם. אז אני חושב, א', קצת הרעש ילך, המשקיעים קצת יותר שמרנים או ביקורתיים, והחברות שלא היה להם מודל עסקי מהותי יפרשו או יספגו בחברות אחרות. אני חושב שגם המשקיעים ילכו לחברות שיש בהם את התוצאות הטובות והמטריקות הטובות, אז גם זה הזדמנות נוספת, הזדמנות רכישה, כמו שאמרתי מקודם. שוק העבודה שהיה מטורף בשנה שעברה או בשנים האחרונות, אני מקווה שיתמתן, אני לא חושב ש... אז יהיה יותר קל לגייס עובדים, אוקיי. יהיה קצת יותר קל לגייס עובדים באיכות יותר גבוהה, והמשכורות לא יעופו באותו קצב מטורף. אוקיי, ורד, חן, יניב, תודה רבה לכם. תודה, הרבה בהצלחה.